כן, התקופה קשה, עננים קודרים, עגלים גבוהים והזרמים אחורים, אין ספק. בשביל זה אנחנו פה. בזמנים כאלה נמדד הבן אדם, הוא יכול להתכופף, הוא יכול לשחות עם הזרם, הוא יכול גם לעמוד בצד ולחכות שיעבור, אבל הדרך הנכונה, דרך הרוקנרול, היא להתנגד. לעמוד איתן שם מול הזרם השוצף, אפילו לשחות נגד הכיוון. דווקא עכשיו אנחנו חייבים להמשיך ולעשות את הדבר באומץ. האמת שלא צריך מי יודע מה הרבה אומץ, עוד לא התחילו להוציא פה עיתונאים להורג, אז יש למה לחכות, יישארו עמנו. יש זמן, יש למה לחכות. וחוץ מזה, מתי העיתונות היא לא מתה? מתי זאת לא הייתה תקופה אפלה? העיתונות היא תמיד בסוף דרכה, היא תמיד שברירית, נרדפת, מאוימת, גוססת. זאת לא הפעם הראשונה וזאת לא הפעם המאה. קצת כמו הרוקנרול, גם הרוקנרול מת ונגבר מיליון פעמים, אבל הוא חי בכל פעם שילד איפשהו בעולם מחבר את הגיטרה שלו למגבר. אז העיתונות אומנם היא מריחה ככה לפעמים, אבל היא ממש לא מתה. אנחנו תחת מתקפה, אבל אנחנו נעבור אותה. אז ה... צודקת. ככה שאנחנו לא פה בטקס השכבה, מה שקורה פה אנחנו בכנס התעוררות, אני מקווה. איך נעבור את התקופה הזאת? הדרך היחידה אני חושב לעבור אותה זה לעבור אותה ביחד. הסכנה הגדולה בנוסף למה שאמרו פה היא לא הממשלה והיא לא חברי הכנסת, אלה באים והולכים. לא שאני חלילה ממעיט בתלילות של המדרון שהם מדרדרים אותנו בו, אבל הסכנה הגדולה בפני העיתונות היא דווקא בתחום יחסי העבודה. הפגיעה הגדולה ביותר בעיתונאי ובעיתונות, ומכאן גם בדמוקרטיה ובאזרחים, היא לא נעשית רק על ידי החק הנלהב מדי. היא נעשית גם, אולי בעיקר, על ידי בעל הבית, בעל ההון. היא נעשית על ידי מה שנקרא כוחות השוק. עיתונות חופשית היא לא רק תוצאה של דמוקרטיה איתנה או של השופטים הנכונים במקום הנכון, היא גם תוצאה של עיתונאי חזק, מוגן, מיוצג, לא מבוהל. חופש הביטוי נפגע גם כי העיתונאי חלש, ממש לא כמו רוב הדוברים שהיו פה. העיתונאי, לפחות ברובם, הם עובדים חלשים, בודדים, לא מאוגדים, לא מאורגנים. תעסוקתית אנחנו רחוקים רק סנטימטרים מעובדי הקבלן. כן? אנחנו שמה. העיתונאי חתום על חוזה אישי שהדבר היחיד שאישי שמה זה המספר תעודת זהות שלו. אם יש לו מזל, גם עשו לו ביטוח מנהלים. חוזה אישי, ביטוח מנהלים, מה שנקרא מילים ישר מהמכבסה, נקיות, מולבנות, יחד עם הגמישות הניהולית והחיסוף. חביבי, אתה לא מנהל ואין פה שום דבר אישי, אתה לבד כמו כלב. הרוב המוחלט של העיתונאים הוא לא טלנט, הוא לא מולטי טלנט, הוא לא דובר, והוא לא פרזנטור, הוא לא בדרך לפוליטיקה או בדרך חזרה מהפוליטיקה. הרוב המוחלט עובד קשה מדי ומקבל מעט מדי, ואף אחד לא מייצג אותו, ואף אחד לא מדבר בשמו, ואף אחד לא מגן עליו. ובשביל האנשים האלה אנחנו עומדים כאן. תודה. האנשים האלה הם גם אתם והם גם אני. מחר יכול לסור חיני, מחר יכול לסור חינכם, ואז לכו תחפשו. הרי בסוף אנחנו יודעים, הכל נגמר בשתי שורות במדור הברנג'ה. זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו הדור הראשון, אולי הראשון וחצי, של החוזים האישיים. אנחנו אכלנו את פירות הביאושים האלה. לא הייתה לנו ברירה, אבל זהו, חלס. די, נגמר. אם יש דבר אחד שלמדנו בחודשים האחרונים, מחאה חברתית משהו, אם מישהו זוכר, זה שאנחנו לא לבד, שביחד זה כוח. זה גם הדבר היחיד שאנחנו יכולים ללמוד מלהתבונן בשוק העבודה הישראלי בכלל. חברים, זה הזמן להתאחד, להתארגן ולהתאגד. זאת התשובה היחידה, אני חושב, כלפי מול מה שקורה. עכשיו, כן, תגידו, יש לנו איגוד מקצועי, זה נכון? יש לנו את איגודת העיתונאים. האמת אבל הכואבת היא שהגוף הזה לא מתפקד, ואף אחד לא רואה אותו ממטר. מה עושה אגודת העיתונאים? אני לא כל כך יודע. מישהו יודע? קולה לא נשמע בכל המתקפה האחרונה שהייתה על העיתונות. וגם אם היא אמרה משהו, אף אחד לא הקשיב. האגודה הזאת, וסליחה במוחה, זה די כלום, וזאת האמת העגומה. אבל אתם יודעים, אני לא מאשים את אגודת העיתונאים. מאז שהתחלתי לעבוד בעיתונים, עוד מעט על ההיסטור 20 שנה, לא היה לי אף עורך ראשי או פחות ראשי, שהיה באגודה. לא היה לי אף עורך שחינך אותי לעבודה מאורגנת. לא היה אף אחד שפקד אותי. לא היה אף אחד שאפילו הזכיר את האגודה, אפילו ברמז. כי עיתונאי, אני גדלתי על ברכי ההכרה שהאגודה זה כלום ואני לבד. אני גם לא מאשים את הקודמים לי. גם אני לא עשיתי הרבה, לא עשיתי כמעט כלום, כדי להגן על קולגות מותקפים, דיברו פה על אורי. פה ושם חתמתי על עצומה, אבל עצומות ברוב המקרים זה בשביל הטלנטים. כבר שנים ששכבה שלמה של עובדים הולכת ונשחקת ונמחקת מול עינינו.
מגיעים, עורכים, משכתבים, גרפיקאים, מפיקים, תחקירנים, פרילנסרים, כתבים, מה שאתם רוצים, אנשים שעוברים קשה, עובדים קשה, מרוויחים חרא ומפוטרים כמו כלום. היום הם פה, מחר מי יודע. להם אין את הפריבילגיה להתפטר בשידור חי, ואף אחד לא עשה עצומה בשבילהם, וגם בשבילם אנחנו פה, זה חשוב מאוד. עם האנשים האלה, עם האנשים האלה, עם 95% מהעיתונאים, תודה. עם כל העיתונאים האלה, איתם אנחנו מדברים על חוק לשון הרע, על חופש הביטוי, איתם אנחנו מדברים על עיתונות חזקה, בואו נדבר איתם על ביטחון תעסוקתי, בואו ניתן להם גאווה מקצועית, בואו ניתן להם גאווה, בואו ניתן להם סיבה להילחם על משהו, וסיבה זה כוח. זה יעניין אותם. סולידריות, חברים, העניין זה סולידריות וקולגיאליות. סולידריות זה כוח, וזה כל כך הרבה יותר ממה שיש לנו היום. בעלי הבית שלנו, אנחנו יודעים, דואגים יפה מאוד אחד לשני. את הדבר הזה הם הוכיחו לא פעם ולא פעמיים. עכשיו תורנו לדאוג אחד לשני. דיברנו על רוקנרול, ברוקנרול אומרים חופשי זה לגמרי לבד, אבל זה ממש לא נכון. להיות חופשי זה להיות חזק, ולהיות חזק זה להיות ביחד. עכשיו האמת היא שאני עוד לא סגור, אני לא יודע מה זה אומר. עכשיו מה, אנחנו, הדור שלנו, צריכים להפוך להסקנים באגודת העיתונאים, לשבת ולשתות תה? זה הכי לא רוקנרול, זה הכי לא סקסי. אבל כשאני חושב על זה, נראה לי שאין ברירה, אם אנחנו לא נעשה את זה, אף אחד לא יעשה את זה בשבילנו, אז יאללה חברים, לעבודה, תה מתקרר. תודה רבה.